שולמן, מתאה, נכנס שולמן, ו... אין סל כאן! כבר השישי. ורגס נופל, מאבד, אין כדור, ארוש נותן כדור בצד עד השני, ובום! חוספר! מבט נוסף, נופל, לא היה כאן כלום, שום עבירה, יופי של כדור, יופי של דן. בואו נראה מה את סקוט סאקס עושה לשלוש, עבירה! ורגס. וכל מנהרה, שים הבומבה! אז קולה 11 בממוצע. הוא בדרך לשם לגמרי. בצבע אחד זה מוזס קינסלי, איפה הם ראינו אותו בשנה שעברה במקום רביעי, אתמול הם ניצחו את פרומטאוס, אז הם עברו אותם בניצחון לא בכפול בהפרשים, אז הם מקום שלישי, ויש את הביג ציונה בחתום, וויליאמס מול וויטי, שניים מהסנטרים הטובים בליגת העל, קופצים לכדור הראשון, וזה ישר אצל סמית ג'וניור, וככה חוזרים מהפגרה. עדיין ג'נקינס, עדיין לא מוצא את הסטרוק. הצד השני, חור שם בצבע, אבל תראה את החסימה הזאת של תומפסון. תודה קל, אומר לו תומפסון, לא כל כך מהר חבר. בום, לך תחפש את הכדור בעקבה. ראה את זה? המגלה את המיקור. צעד אחד ימינה לשלשה, זריקה שלו קצרה, אבל הריבון נופל לידיים של סמית. עוד חסימה של וויטי, מספר 4. והמילטון, עוד חסימה של וויטי, אנחנו כבר ב-5. מרגינה, תכף חוזרים. הולכים פנימה לקוק שוב, על שוחמן. טוקוטו ייקח את זה לסל! ג'יי פי טוקוטו! רואים פה שוב את ההדבעה האדירה הזו של טוקוטו. הנרי יוצא וגם וויליאמס יוצא. בגלל שאנחנו שוב מקבלים את המבט הזה של טוקוטו. תראו. סטודמאייר לתוך הגוף של חנוכי, אין שריקה לעבירה, היה המון מגע במהלך הזה. סטודמאייר, למה לא? למה לא? אמר סטודמאייר. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.